מאוד חשוב. תראו כמה פטריות צצו פה כפטריות אחרי הגשם. כן, זה מדהים לראות למה פספסת הבדיחה שלי? בשלוש-ארבע שנים האחרונות אפשר למצוא בסופר אפילו, לא רק את השמפיניון שתמיד ראינו, אלא יש שימג'י ופטריות חורש ופטריות יער ופורטובלו. בואו מסתבר על זה שזה לא רק טעים למוקפץ, למרק, לפשטידה, אלא מסתבר שבכל פעם שאתם אוכלים פטריה, אתם מפחיתים את הסיכון שלכם לחלות בסרטן? וואלה. כן, יש מחקר חדש בנושא הזה. נמצא איתנו דוקטור אמנון אורן, מומחה לרפואת משפחה, ארגון רופאים לתזונה, פן. כן, אני אפשר להגיד על זה שתי מילים. כן, ואתה תסביר מיד את המחקר הזה. יושב איתנו גם אלעד שמש, חקלאי שמגדל פטריות. גם, בגדול בעלים של פירות השמש, שמחזיקים את כל הפטריות האלה אצלנו. תקשיב, מה זה הפטריה הזאת? יופי. פטריית יער, האמת שהיא מאוד מאוד מרשימה. וטעימה, אני עושה ממנה המבורגר. משתמשת? אימא'לה, אני משתמשת בכל הפטריות האלה, אתם לא מבינים כמה זה טעים בהמבורגר, בפשטידות. אולי אני אכין פה פעם מתכון. המבורגר מהפטריה הזאת? זה מאוד טעים. זה לא מספרת לי? היא מאוד יפה גם. נכון. בואו נדבר על המחקר, לפני שנדבר על הפטריות. כן, 2 דקות אני אגזול לדברים חשובים. בסוף. קודם, מה אומר המחקר על הפטריות? המחקר הוא מטה-אנליזיס, זאת אומרת, זה איזשהו מחקר שבדקו על תקופה מאוד ארוכה, מתחילת 1966 עד 2020, 50 וכמה שנים. מובהק מאוד. מובהק, ומצאו בו 2 תגליות חשובות. בבקשה. האחת, שבאופן כללי, מי שאוכל פטריות מעל 18 גרם ליום, לא פחות, מוריד ב-45% את הסיכון. 45% זה כמעט חצי. נכון. מטורף. ומתוך זה המובהקות היא כנראה של סרטן השד, במה שהם אומרים, כנראה בגלל גם שרוב העבודות על סרטן השד, אבל עשו כאן מחקר שאסף המון נתונים על כמעט 20,000 איש. אל תאכלי. טרי? היא יכולה להגיע גם לזה. לא טרי. אסור טרי בכלל? את יכולה טרי לאכול רק את הפורטובלו ואת הפורטובלו. אני אתן את ההסתייגות הרפואית. בדיוק, חשבתי את השמפיניון. שמפיניון את יכולה, כל השאר את לא יכולה. אני ממליץ שלא בכל מקרה. אני לא יודעת מה לעשות. אז אל תאכלי, אומר הדוקטור, אל תאכלי. בכל פעם שאתם שולחים לי איזה נושא מעניין, והנושאים של תזונה הם תמיד מעניינים, והם חלק מהעיסוק היומיומי שלי גם ברפואת משפחה וגם ברפואה משלימה, אז אני עוד פעם מעמיק את הידע. ואחד הדברים המדהימים, מעבר למסרים המאוד חשובים, צריך מעל 18 גרם, זה לא משהו ליניארי. זאת אומרת, אם אוכלים פחות, כנראה שזה משהו כמו פטריה. ופטריה אחת, 18 גרם ביום, מפחית ב-45% את הסיכון לחלות בסרטן לסוגיו. כן, לסוגיו. לא ידעו לשים משהו ספציפי חוץ מסרטן השד, אבל שוב, ההסתייגות כאן, שסרטן השד חוקרים הרבה יותר, הוא מאוד שכיח, וכמובן שזה מאוד חשוב. ותוך כדי החיפוש שלי גם ראיתי שיש באמת ריוויו, איזשהו סקר מאוד גדול על כל הדברים שקשורים לתזונה, בעד שמסכנים יותר בסרטן השד, או מורידים סיכון. דוקטור, שאלה. מה החומרים שיש בפטריה שמצאו במחקר שבזכותם זה מגן מפני המחלה? אז זהו, לפטריות מדברים כבר המון זמן כעל תוספת בריאה, ויש כל מיני נוסחאות כאלה, הרבה פורמולות שמתעסקים גם ברפואה המערבית וגם הסינית. הידועות זה המייטק, השיטקי, הריישי והקורידקס. קוראים להם פטריות כוח אפילו. כן, כוח יפני, כוח סיני. והם ככלל, הפטריות מחזקות את מערכת החיסון, מורידות מחלות ניווניות, מחלות תלויות גיל, ודיברו גם על מהירות, וכמובן, אחד הדברים המדהימים, שהסטטינים כנראה קשורים מאוד לנושא של פטריות, משם התחילו להפיק את אז רגע, אני רק אתרגם רגע לשפה, אתה אומר, גם כולסטרול אפשר להוריד באמצעות פטריות שאוכלים? כן. אוקיי. עכשיו, מה שמעניין, שבאמת מכל החומרים, החומר שהכי מדברים אליו כחומר הפוטנטי, כי כל הזמן מדברים על אוקסידנטים ואנטי-אוקסידנטים. נכון. החומר היעיל פה... בשפת העם, אוקסידנטים זה חומרים מחמצנים, חומרים שאיפה שהם נמצאים הם לא יציבים, ומנסים לקטוף אלקטרון. אם הם נמצאים ליד חומר גנטי ויקטפו משם אלקטרון, תהיינה מחלות, יהיה סרטן. אם יעמדו שם אנטי-אוקסידנטים, אלה שמתאבדים במקום התאים שלנו ונותנים את האלקטרונים, הם שוכבים, קח את האלקטרון שלנו. בדיוק. עכשיו, מה מיוחד בפטריות מעבר לוויטמינים, מינרלים שיש בהם? יש בהם חומר שנקרא ארגותיאונין, שהחומר הזה הוא חומר שחודר את המעטפת של המיטוכונדריה, תא האנרגיה של התאים, שהוא מאוד חשוב להרבה דברים, כולל הגנה מסרטן, והם עוברים. לא הרבה חומרים נוגדי חמצון נכנסים למיטוכונדריה, החומר הזה כן. זה החומר... ממש נכנס לתוך התאים ומשמש כנוגד חמצון, כמגן. עכשיו, הארגותיאונין הזה... אני רוצה רגע לראות אם הבנתי, אם אני אוכלת פטריה מבושלת, תכף נגיע לזה. אז בעצם מה שקורה זה שהיא מתפרקת במערכת העיכול שלי, והחומר שמופק
מצליח להיכנס לתוך התאים? ולתוך המיטוכונדריה בתוך התאים. בתוך שזה התאים? הבטריה של התא. כן, זה תא הכוח של התאים, והוא מאוד חשוב. ולשמור עליהם. כן. עכשיו, זה מאוד חשוב, כי בישול לא פוגע בחומר הזה. ולמה חשוב לבשל? כי יש כמה רופאים מובילים בתחום התזונה הטבעית ועל בסיס צומח, שזה תחום מאוד חשוב, שהבסיס שלו זה הדיאטה הים תיכונית, וזה השתי דקות שתיתנו לי בסוף. כן. אז דוקטור ג'ואל פורמן, שאחד המובילים בארצות הברית, לפני תקופה אמר שאסור לאכול פטריות טריות, הן מסוכנות. ואז רופא אחר, בשם דוקטור גרגר, הלך וחיפש, והוא באמת מצא שהחומר שנקרא אגריטין נמצא בפטריה, כשהיא טריה, ברגע שמבשלים, החומר הזה נעלם. והחומר הזה, כנראה שיש בו סכנות לא קטנות. מה אגריטין, מה הנזק שהוא יכול לגרום? אז זהו, יש איזה ויכוחים, אני לא רוצה לעורר כאן חששות כבדים בקהל, בעיקרון לבשל. למרות שהרבה פעמים... אני בבית אוכלת רק מבושל. אגב, לבשל זה לא אומר דווקא בישול ארוך, זה אומר גם להקפיץ 3-4 דקות במחבת. כן, שזה יעבור איזו טמפרטורה מסוימת, אני עושה פטריות טבעוניות ממולאות, שום בעיה. אגב, יש לי טיפ, אפשר טיפ בישולי קטן, קחו פטריות, קחו את המגע של התנור, שימו נייר אפייה, שימו את כל הפטריות אחרי ששטפתם אותם קצת במים, ותפזרו טיפה שמן זית, מלח ופלפל, 10 דקות, תשמרו את זה במקרר, ואז כל דבר אפשר להוסיף את זה לסלט, פשוט לזרוק את זה. אפשר לאכול את זה גם ככה. הכנתם אורז? תערבבו אותו עם הפטריות האלה שהיו בתנור. הכנתם פסטה? תערבבו אותו עם הפטריות. רק אני צריכה לגרום לילדות לאהוב פטריות. אני אוהב פטריות. אלעד, איזה פטריה אתה הכי אוהב? אז האמת היא שאני מאוד מאוד אוהב את הפורטובלה מגה. כי יש איתה... המגה פורטובלה, היא הכי גדולה? היא הכי גדולה, שמים אותה על האש, ממלאים אותה, אתה יכול לשים אותה גם בשלמותה. אפילו במסעדות מגישים סטייק פורטובלו, זה כאילו כמו סטייק. זה גם השם המאוד... וזה כאילו על הגריל אפילו אפשר, על הגריל, בישול, מה שתבחר. מה זה פטריות, יש את הלבנות ויש את פטריות שימגי, כן. זה השימגי? כן. בטעם הראשוני שלהם הן מאוד מאוד מרירות, בגלל זה חייב לבשל אותם. ומה זה החום גם? זה אותה פטריה ו... רק לא להתבלבל, כשתריחו אותה, יכול להיות שתחשבו שזה מקולקל, זה לא מקולקל, זה פשוט... יש לזה ריח אגוזי כזה. אבל הוא גם נעלם שם. כן, ריח כמו של אבוקדו. בגלל זה אפשר להשתמש בזה. כמו של אבוקדו קצת רקוב. נכון. אבל כששמן זית, מלח, פלפל, סויה, קצת שמן סומסום, לא מריחים. זה מאוד זורם בתבשילים איטלקיים, בגלל זה עם האגוז מוסקד וזהו נעלם שם. איפה מגדלים פטריות? באיזה אופן? אז רוב הפטריות מגיעות מהמזרח, אוקיי? מהמזרח הרחוק ומהים התיכון. לדוגמה, פטריות שיטקי, שזה הפטריה הזאת, שהיא גם ממש ממש טובה. שרק בזמן האחרון סוף סוף יש בארץ פטריות שיטקי טריות, כי פעם היו רק מיובשות. נכון. בוא'נה, את... כן, היא חוקרת פטריות ידועה. ממש, צריך לקחת אותך לחקירות פטריות. אז מה עם השיטקי? אז השיטקי נגיד היא בסין, אז המילה נגיד שי זה בעצם עץ, וטקי זה פטריה. משחק קלפים ידוע. אז היא גדלה על עצי האשור. בסימביוזה. ונכון, והתכלס הפטריות הכי פופולריות ומוכרות זה הפטריות פורטובלו. השמפיניון אותם אנחנו מכירים שנים. שמפיניון ופורטובלו, שהם שנים, מקפיצים אותם בכל דבר. לי אמרו ששמפיניון זה בעצם ופורטובלו זה אותה פטריה. נכון, רק את הפורטובלו. תביא את הפורטובלו. את הפורטובלו קוטפים כשהיא יותר בשלה. תדעו לכם שהכנסתי להלם מהדבר הזה. זה באמת אותה פטריה נראה. אותה פטריה. עכשיו, האם אתה משווק גם גמדים לכל פטריה? סתם, שאלה מצחיקה. בוא נסיים בפן אבל רק נגיד משהו חשוב. אני רוצה לדעת, אנחנו רואים פה פטריות טריות, והיום אפשר להשיג אותן בכל רשתות המזון. נכון. דעתכם על פטריות מיובשות, שאפשר לקנות, להשרות, ולבשל אותם. האם זה גם טוב לבריאות? שוב, זה הכל, הדברים הם בדרך כלל לא כן או לא, אלא משהו הדרגתי. אני חושב שבכל מקום שאתה יכול להשיג טרי, זה עדיף. שוב, בהסתייגות שאמרתי של הבישול, אבל זה חשוב. עוד משהו שלא ציינתי לפני השתי דקות האחרונות, זה שמה שהמחקר הזה גילה והיה מאוד טוב, שזה לא משנה סוג הפטריה, למרות שפטריות מלך היער ושיטקי יש בהן קצת יותר ארגותיאונין, גם בפורטובלו. בפורטובלו ובשמפיניון, אותו דבר. ארגו, תיאונין, יש בכולם. כן, ומספיק. שאלה נוספת לשניכם, אני מכירה אנשים מוזרים שמקלפים פטריות. אין צורך, נכון? אז זה חלק מהעניין. זה את החלק השחור, וזה עושה אותו יותר עסיסית פחות... זה טוב לטעם, אתה אומר? בדיוק. זה בעיקר לילדים חלק שיותר קשה לעיכול, וגם זה מסביר את העניין של הבישול. ילדים קטנים שחוששים מהצבע, אתה מוריד להם את הזה, ואז הם חושבים שזה וואו. וצריך לשטוף פטריות? אז יפה, לגבי השטיפה יש לי טיפ מאוד מאוד חשוב שרציתי להגיד אותו בהתחלה. פטריות, בגלל שהן מאוד סופגות נוזלים, אז
עדיף פשוט רק לבשל אותם, בלי לשטוף אותם. וואלה? כן, לא צריך לשטוף פטריות, זה משהו שאני למדתי בחודשיים האחרונים. זה שאתה בעצם שוטף אותם... לא צריך לשטוף אותם, זה הטיפ. פטריות כמו שהן, איך שהן, לאכול, לבשל ושלום על ישראל. מדהים, אז לבשל, וגם לא לאכול בתוך סלט, עדיף לבשל ולשים... להקפיץ ולשים בסלט. יפה. לא לשטוף פטריות, חזקתם לי עכשיו לפחות 3 דקות ביום. יפה מאוד. תודה רבה על זה. שני דברים זריזים. לגבי הפן, ארגון רופאים לתזונה, זה ארגון שמ-2018 קיים בעולם, בשנים האחרונות בארץ, זה ארגון שקם להנגיש מידע על תזונה והקשר שלה לרפואה, מאמרים ודברים שהם נגישים היום לכל רופא ורופאה. חפשו בפייסבוק פן ישראל. והדבר השני, קצרצר, יום רביעי בדרך כלל אני לא יכול, אני רופא בדלית אל כרמל. היום הוא סוף שבוע של חג של הדרוזים, חג הנביא שואב, אז חג שמח. חג שמח, איך אומרים את זה? נבי שואב. נבי שואב. אבל איך אומרים חג שמח דרוזית, אלוהים יודע. תכתבו לנו בדף בפייסבוק. דרוזית, זה ערבית, אותו דבר. זהו, בערבית דרוזית, זה ערבית אחרת. בעגה הדרוזית. יפה, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אולי נקבל תשובות בפייסבוק לנושא הזה. תודה רבה על הפטריות. בא לי שנעשה שבוע, תכתבו לנו בפייסבוק שבוע רק מתכונים עם פטריות. אגב, הערה הכי קטנה בעולם, את כל מגוון הפטריות אפשר להשיג באתר של פירות השמש, להיכנס, פירות השמש, חפשו באינטרנט, אפשר להזמין בכל מקום בארץ? אזור חיוג 03 ונגיעות מ-09. אבל מי שאין לו ב-03 ישיג בפריפריה בסופר. הכל על מצע של פטריות. מילה מעניין הצמחי מרפא, אם יש לכם איזשהם בעיות רפואיות, לכו לאיש מקצוע, לא תאמינו איזה מחקרים מדהימים יש על היכולת של פטריות במיצויים ובקפסולות, להילחם בסרטן, להילחם בכולסטרול ולהילחם בסוכר. נראה לי שסיימנו עם המילים האחרונות.